עובד נהדר לאט. ליפוח, נתת לו לברוח אם הוא צריך לברוח. יפה מאוד. רומא, אתם יבוא זה גראז' ויש. אתה עושה מושלם, פשוט מושלם. זה עבודה נפלאה. גלגל עכשיו, גלגל כיפה. ויתרה. יפה מאוד, יפה מאוד. וואו! וואו! Чтобы я в 9 лет таких рыб таскал. Ой, это колет это годел? Левад. Шалош пенес, как он не цхок, а ле...